קדימה, 2, 3, 4. כבר בתנועה הראשונה, עוד פעם, כבר בתנועה הראשונה אני צריך, אם לא לנטרל, להיות בשטח שולט. כבר בתנועה הראשונה, פה. אני כבר פה. אני לא פה. 1, 2, 3, 2, 4. ייקח אותי. נכנס, פעם, פה אני כבר, 2, 3, 4, פעם. מה? שואל הרצפה כבר מגיע, פה שבור, פה שבור. אוקיי? פנימה, 2, 3, 4. נגמר. אוקיי? בסדר? תמיד לחשוב על הכוונה. הכוונה זה הדבר הכי חשוב. עוד בפנים. להגיע אליו. להיות במקומו שלו. בסדר? קדימה.